את הרוחב, אבל סגירה הרמטית של הגנת חיפה, ועכשיו הם גם יוצאים קדימה עם שרי. כדור לעבר דין דוד, דוד משתלט יפה, יכול להפקיע את השני שלו, דין דוד, עם הכיף, איזה שער! יואו, דין דוד, איזה שער! יוצא מגדר הרגיל! מכבי חיפה, תנצח את המשחק הזה בסטייל גדול! חזקאל מחזיר את הכדור לקפטן שלו. טוב, עכשיו איתן טיבי שעולה גבוה מאוד. הוא משחק עם רגל ימין בעמדת המגן השמאלי. הוא של מיכה. טאב פס יפה, מיכה, עוד פעם מיכה. עכשיו הוא שולח את הכדור הזה פנימה והזדמנות, והכדור נכנס. ואנחנו ב-3-0. אז הנה החילוף, שכטר רק מגיע, הוא נגע פעם אחת בכדור קודם, עכשיו הוא כובש. סטויאנוב עכשיו מניף את רגל ימין, איזה שער גדול! איזה שער גדול! יוני סטויאנוב מטיס את הכדור אל מתחת למשקוף! הנה קופרמן, עכשיו דוהר על הקו. במרכז ממטה, גם אלעד שחף, זה מיועד לשחף, שוב מגיע דיוויד קופרמן. סבק מהאוויר, איזה שער נהדר! נאור סבק עובד את ה-2-0 לממשלת אשדוד! למכבי תל אביב, מסתכלת אל השעון ואל נאיל עודה ששוב לא שורק לעבירה ברורה שהייתה על חוזז. קרנקה, אם הוא יכול עכשיו לקפוץ על הכוון, זה אחד השערים הכי גדולים שראינו בליגה הזאת, ומי שחתום עליו הוא פטריק טוואמסי. הנה זכריה, זכריה, איזה יופי! אנחנו ממשיכים, וזה שער סביון! אספריה! מופיקה. אין עבירה של חזיזה. זה יכול לעלות ביוקר. אצילי! יאו! אומר אצילי! דן ביטון זה ברגל שמאל, ויש לו את זה. והנה הוא בועט! איזה גול! ברוך הבא, דן ביטון! אף אחד לא ייקח לך את השער הזה! פיינה, שולח את הכדור. עכשיו עזריה. הולכים ימינה, הנה הביתה! איזה שער! אבישי כהן רוצה את הכדור! ואומר לכולנו, מספר לכולנו מה הולך לקרות בקרוב!